משטרי שערי חליפין בישראל, חלק 2. בואו נסתכל עוד מה יש לנו. בהשפעות מרכזיות על המשק, אז מה עושה פיחות גדול? סדרת הפיחותים מגדילה את כושר התחרות של הייצוא הישראלי, כלומר, אם אנחנו מוכרים, אז אנחנו מרוויחים יותר על המחירות בחו"ל, וזה טוב לנו. זה משפר את מאזן התשלומים לאחר כל פיחות, וזה עוזר לתעשייה המקומית להתחרות מול יבוא, אוקיי? כשיש יבוא, אחד החסמים ליבוא זה פיחות, למשל מה שעושה סין, אוקיי? מול ארצות הברית, וזה מה שמרגיז את האמריקאים, שכדי למנוע תחרות, הם כל הזמן עושים פיחות של היואן נגד הדולר. ומה אנחנו רואים בשנים האלה, 1975, עלייה הדרגתית בשיעורי האינפלציה מ-5% ל-40%. עכשיו, אינפלציה, מה עושה אינפלציה לשער חליפין? מה עושה אינפלציה לשער חליפין? תראו, יש שער חליפין נומינלי ויש שער חליפין ריאלי. בואו נסתכל מה זה אומר. אני מזכיר לכם, שער חליפין נומינלי, האינפלציה שוחקת את שער החליפין הריאלי. נכון מאוד, יפה מאוד. שער חליפין נומינלי זה שינוי בשקלים של שער חליפין. כלומר, אם הייתי בתחילת שנה, נגיד ב-1 דולר שווה 4 שקלים, סוף שנה 1 דולר שווה 5 שקלים, אז מה אני אומר? שהיה לי פה פיחות של כמה? 5 לחלק ל-4, אוקיי? 5 לחלק ל-4, היה לי פיחות של 25%. זה נקרא פיחות נומינלי. למה? אני מסתכל על הכסף, על השער החליפין, על המחיר שלו כפי שהוא. אבל אם אני מתחשב בשיעור האינפלציה שהייתה, אוקיי? התחשבות בשיעור האינפלציה, זה שער חליפין ריאלי. מה זה אומר? שער חליפין ריאלי שווה לשער חליפין נומינלי חלקי שער חליפין אחד ועוד שיעור האינפלציה. אוקיי, אחד ועוד פי. כלומר, אם אני לוקח את שער החליפין הנומינלי, שהיה השינוי שלו, ואני מחלק אותו באחד ועוד שיעור האינפלציה, אז אני מקבל האם הייתה שחיקה או לא הייתה שחיקה של שער חליפין. אז עכשיו תראו, אם היה פיחות של 10% אבל האינפלציה עלתה 20%, מה זה עשה לשער חליפין ריאלי? זה הוריד את שער חליפין הריאלי, זה לא תרם ליצואנים. אז כדי להדביק את הפער של האינפלציה צריך כל הזמן לעשות פיחות שהוא לפחות בשיעור האינפלציה. אז עכשיו אנחנו רואים שבתקופה הזו שיעור האינפלציה היה 40%. אז אם שיעור האינפלציה היה 40%, זה אומר שהפיחות היה צריך להיות בקצב של 40% כדי לא לשחוק את שער החליפין. וזה היה אחד הגורמים גם לאינפלציה, פיחותים בשער החליפין. כלומר, היה להם פה בעיה של גם גירעון במאזן התשלומים, שצריך לפתור אותו, וגם שתיים, אינפלציה ששוחקת את שער החליפין. אוקיי, אז זה היה התקופה השנייה. אחר כך, יש לנו את התקופה השלישית, זה הצמדה לדולר עד 1971. אחר כך יש לנו, מ-1975 עד 1985, כן? עד תוכנית הייצוב, יש לנו מעבר לסל מטבעות, נבע מהתמוטטות של משטר ברטון ווטס, הצורך בגמישות רבה בניהול שער חליפין, משטר הסחילה נועד להתמודד עם האינפלציה הגואה. מה זאת אומרת, פיחות זוחל, כל חודש היו מעלים את שער החליפין, כדי למנוע שחיקה של שער החליפין הריאלי, בהתאם לקצב האינפלציה. עכשיו, לא הסתכלו על הדולר, רק על הדולר, הסתכלו על סל של מטבעות, שבתוך הסל של המטבעות היו מטבעות אירופאים, כמו המרק הגרמני, כמו הפרנק הצרפתי, כאלה היו המטבעות המובילים, הלירה סטרלינג, אוקיי?
הנה, כמו שאנחנו רואים, הרכב הסל היה דולר, מרק, לירה סטרלינג, פרנק צרפתי, כל המטבעות האלה אחר כך הפכו להיות האירו, כאילו הרכיבו את גוש האירו. אם מעניין אתכם, אני יכול לעשות לכם איזו סקירה קצרה על מה זה האיחוד המוניטרי בקטע הזה. בתקופה הזו, קצב הפיחות החודשי היה 2%, אוקיי? זה נקרא פיחות זוחל, אוקיי? פיחות זוחל זה פיחות קבוע בשער חליפין, לא באופן שיטתי, אבל כדי להדביק את שיעור האינפלציה. אינפלציה שנתית ב-1984 הייתה 445%, והיה צריך בסוף לשנות את משטר שער חליפין כדי למנוע גם את האינפלציה. אז תשימו לב, אנחנו מדברים על תקופה של בין 1975 ל-1985, שאנחנו קוראים לזה פיחותים זוחלים, אוקיי? פיחותים זוחלים של המטבע המקומי, פיחות זוחל בקצב חודשי של 2% כמעט. ומה היה לנו כאן? היה לנו אינפלציה גבוהה בתקופה הזו, אוקיי? סטגפלציה. בתקופה של 1975 ועד 1985 מאופיינת בעולם במצב שנקרא סטגפלציה. זוכרים מה זה הביטוי הזה? מה זה כן, גם אינפלציה וגם מיתון. נכון מאוד, יפה מאוד. זה אינפלציה פלוס מיתון. כלומר, יש לנו גם בעיה של אבטלה, ויש לנו גם בעיה של אינפלציה, שזה בעיה מאוד גדולה לבנק המרכזי, כי הוא צריך לבחור איך הוא רוצה לטפל, האם הוא רוצה לטפל באינפלציה, או האם הוא רוצה לטפל באבטלה, כי הטיפול הוא סותר. אם אתה מעלה ריבית, אתה מחריף את בעיית האבטלה. אם אתה מוריד ריבית, אתה אולי פותר את בעיית האבטלה, אבל אתה מייצר אינפלציה. אז בישראל, כמו במדינות דרום אמריקה, בחרו לטפל בבעיית המיתון והשאירו את האינפלציה. לכן האינפלציה השתוללה והגיעה לרמות של כמעט 500%. אוקיי? מה האירועים המשמעותיים בתקופה הזו? 1977 היה המהפך הכלכלי, אוקיי? זוכרים שדיברנו על הליברליזציה, מה זה אומר? השלטון של הליכוד, של הליברלים העצמאים, שמחה ארליך בזמנו היה שר החוץ, ומיד שהוא התמנה, הוא רצה להנחיל את השיטה הליברלית בכלכלה בישראל, והוא אמר בוא נהפוך את שוק מטבע החוץ לשוק חופשי, בלי מגבלות. וזה הביא לקטסטרופה איומה. למה? כי השוק לא היה בנוי למשטר של שער חליפין נייד, חופשי. היה צריך לבנות את היסודות בצורה כזו שיהיה אפשר לעבור ממשטר פיקוח למשטר שער חליפין נייד בהדרגה. הוא עשה את זה בבת אחת וזה יצר אינפלציה וחוסר של מטבע חוץ. ב-1980, החלפת הלירה בשקל, אתם יודעים שהשקל היום נקרא שקל חדש, אז הוא אמר, הלירה עברה פעמיים מהפך, פעם אחת, החלפת לירה בשקל, כל 10 לירות היו שקל אחד, אחר כך החלפת השקל לשקל חדש, כל 10 שקלים הפכו להיות שקל חדש, שינחת, אוקיי? אז היה לנו פעמיים החלפת מטבע. מה היה לנו בתקופה הזו? בתקופה הזו היה לנו אירועים משמעותיים, 1983 משבר הבנקים, על זה אני אקדיש פרק, מה שנקרא ועדת בייסקי, והנושא הזה של ויסות המניות על ידי הבנקים בגלל השליטה של הממשלה בשוק ההון, משהו מאוד אופייני וייחודי למשק הישראלי עד 1983. 1984, שיא האינפלציה, שאחר כך באה תוכנית הייצוב. השפעות מרכזיות על המשק, דולריזציה נרחבת של המשק, כלומר, כשיש אינפלציה גבוהה, אי אפשר לנקוב מחירים בשקלים, או אתה נוקב מחירים במטבע יציב יותר, בדולר. אז בשנות ה-80, דירות נמכרו לפי מחיר דולרי, 300 אלף דולר, 200 אלף דולר.
כל ערך כספי, רציתם לעשות לי חברה, רצתה לקנות משהו, תמיד העומד היה, העומדן היה דולרי, אוקיי? והיום אנחנו כבר לא שומעים את זה בשיח, היום אנחנו שומעים רק שקלים, כי השקל הוא חזק, אבל בשנות ה-80 כל העסקאות היו דולריות, אוקיי? אובדן אמון במטבע מקומי, פגיעה בצמיחה הכלכלית, אוקיי? והתרחבות הגירעון התקציבי ל-15% מהתוצר. אלה השפעות שליליות שהיו בשנים של האינפלציה, מ-1975 עד 1985, תוכנית הייצוב, שהמשק היה כמעט על סף קריסה. אז זה משטר, מה היה המשטר שער חליפין בתקופה הזו? פיחותים זוחלים, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר פיחות זוחל? מי שבאמת קבע גם את המדיניות בתקופה הזו, זה היה שר האוצר. פחות היה נגיד הבנק, לנגידי הבנק הייתה השפעה ממש מועטה עד 1985, ומי שהוביל גם את המדיניות המוניטרית וגם את המדיניות הפיסקלית, זה היה משרד האוצר.